מה קורה חברים וחברות וברוכים הבאים לעוד מדריך. היום אני רוצה ללמד אתכם כיצד להתקין דרייבר למחשב נייד. למה במחשב נייד ולא במחשב נייח? כי זה שני תהליכים שהם טיפה שונים, והיום בסרטון הזה אני מעדיף לעשות את זה במחשב נייד. עכשיו, המדריך הזה מיועד בעיקר למי שקנה מחשב חדש ללא מערכת הפעלה והוא מתקין מערכת הפעלה, או למי שפרמט את המחשב הנייד הישן שלו ומעוניין להתקין מערכת הפעלה חדשה. אז תדעו שאתם חייבים דרייברים, למרות שהיום כבר Windows 10 יודעת לזהות את כל הרכיבי חומרה המותקנים במחשב, אבל בכל זאת מומלץ להוריד אותם מאתר של היצרנית של המחשב ולהתקין אותם. עכשיו בואו נתחיל קודם כל עם המילה דרייבר. מה זה דרייבר? דרייבר זה באנגלית, בעברית זה מנהל התקן, זה הפירוש שלו, ומנהל התקן הוא מין תוכנית כזאת שגורמת לרכיב החומרה לעבוד בצורה כמעט מושלמת עם מערכת ההפעלה שמותקנת במחשב. אם יש לכם מערכת הפעלה מסוג Windows 10, אז תדעו שאתם צריכים דרייבר מיוחד שיעבוד עם הכרטיס מסך למשל. אם יש לכם מערכת הפעלה של Windows 7, אז תדעו שצריך דרייבר מיוחד של Windows 7 שיעבוד עם אותו כרטיס מסך שלכם, תלוי במערכת הפעלה וגם תלוי בכרטיס מסך או במחשב נייד שיש לכם. אז על זה נעבור במדריך הזה, ולפני שאנחנו עוברים למחשב להוריד דרייברים, אני רוצה שתבדקו קודם כל איזה סוג של מחשב יש לכם. אם יש לכם Asus, HP, Dell, Lenovo, כל מחשב שהוא, תדעו שאתם יכולים להיכנס לאתר הרשמי של החברה לאזור הדרייברים ולהוריד דרייברים מיוחדים בשבילו. אז קודם כל תבינו איזה מחשב יש לכם. מאחורי המחשב הנייד יש איזושהי מדבקה עם הדגם של המחשב, תסתכלו, תראו איזה מחשב יש לכם, או אם יש לכם בקבלה שקיבלתם מהחנות, שם רשום את הדגם שלו, אז תבדקו מה הדגם, ולפי זה תדעו גם איזה דרייברים להוריד. בנוסף, אתם צריכים לדעת איזו מערכת הפעלה התקנתם. אם זאת Windows 10, אז גם לה יש גרסאות. אם זאת Windows 10 32 ביט, או Windows 10 64 ביט. זה שתי דרייברים שונים, תשימו לב. אם לא, תורידו ותתקינו דרייברים שמתאימים לרכיבי החומרה שיש במחשב ולמערכת ההפעלה, אז חלק מרכיבי החומרה לא יעבדו. כלומר, אתם נגיד לא תוכלו לגלוש באינטרנט, כי הכרטיס רשת לא יודע איך לדבר עם מערכת ההפעלה. או מבחינת כרטיס מסך, לא תוכלו לראות טוב את התצוגה במסך, כי כרטיס המסך לא יודע לדבר עם מערכת הפעלה. אז זה חשוב מאוד שכל דרייבר יהיה תואם למערכת הפעלה שיש לכם. אז קדימה, בואו נעבור למחשב ונראה כיצד להוריד דרייברים. אוקיי, אז לצורך הדוגמה יש לי מחשב של HP Pavilion 14 אינץ' מדגם AL112NJ. מה שאני עושה זה נכנס קודם כל לגוגל, ובגוגל אני רושם HP Drivers. קליק על החיפוש. ובואו נראה איפה יש לנו כאן דרייברים ל-HP. אז הנה התוצאה הראשונה מראה לנו קישור להורדות של תוכנות ומנהלי התקן של HP, ושימו לב גם תמיד לכתובת כאן בירוק, זה מאוד חשוב שזה יהיה אתר הרשמי של HP, שלא תיכנסו לאיזשהו אתר מתחזה או אתר שיכניס לכם וירוסים למחשב. ובואו נקליק כאן ונכנסנו לאתר שהוא גם בעברית, ו-HP אומרת לנו תזינו כאן את שם המוצר או את המספר הסידורי שיש על המדבקה מאחורי המחשב הנייד, אבל אני יודע את הדגם של המחשב ואני אקליד אותו כאן. אז אוקיי, לאחר שהקלדתי את הדגם המלא של המחשב של ה-HP, מה שאני צריך לעשות זה להקליק על חיפוש. אני רוצה להגיד לכם שלא תמיד זה ימצא, אז אתם תצטרכו לשחק קצת עם הדגם של המחשב, אולי לרשום רק את הדגם, נגיד AL112NJ או HP Pavilion, ולפי זה למצוא את הדגם הספציפי של המחשב. אבל שימו לב, לנו זה מצא את המחשב ומראה את כל הדרייברים של המחשב עצמו, ומכאן אנחנו יכולים לבחור כל דרייבר, להוריד אותו למחשב ולהתקין. עכשיו שימו לב למשהו חשוב, יש כאן הודעה שאומרת מערכת ההפעלה שזוהתה היא Windows 10 64 סיביות, כלומר 64 ביט. עכשיו אם זאת לא מערכת ההפעלה שלכם, אז תשנו את זה. כאן יש לכם כפתור שנה. אם זאת כן היא, אז תשאירו את זה ותבחרו איזה מנהל התקן אתם רוצים להתקין. אם למשל הכרטיס מסך שלכם לא עובד בצורה תקינה, אתם מחפשים כאן מנהל התקן של גרפיקה, הנה הוא כאן, לוחצים על הפלוס, ושימו לב, כאן יש לנו שני מנהלי התקנים. אחד מנהל התקן של NVIDIA, והשני הוא מנהל ההתקן של הכרטיס מסך שמותקן על גבי לוח ה-M. אז עדיף להוריד את המנהל התקן של NVIDIA, כי אנחנו עובדים עם הכרטיס מסך שלו. שימו לב כמה מגה זה, 714 מגה. דרך אגב, את זה גם אתם יכולים להוריד מאתר של NVIDIA, אוקיי? אם יש לכם כרטיס מסך נגיד סתם GTX 1080, אז פשוט בחיפוש בגוגל אתם רושמים NVIDIA Drivers, נכנסים לאתר של NVIDIA ומורידים דרייבר לכרטיס מסך שלכם, כמובן שאתם מתאימים את זה למערכת ההפעלה שיש ברשותכם. עכשיו, את התהליך הזה אמנם עשיתי ל-HP,
אבל אתם יכולים לעשות את זה בכל מחשב שיש לכם, אם זה לנובו ואם זה דל ואם זה אסוס. פשוט תרשמו בגוגל, בואו אני אראה לכם עוד דוגמה. תרשמו בגוגל נגיד דל דרייברס, קליקו על החיפוש, ואתם רואים האתר הראשון שמופיע לי זה דרייברס אנד דאונלודס של דל US. שימו לב כאן לקישור בירוק שזה del.com, support, זה הדף של התמיכה שלהם. ברגע שניכנס לכאן ונקליד כאן את הדגם של המחשב שלנו, אנחנו נוכל להוריד דרייברים למחשב הספציפי שלנו. ואל תשכחו שוב פעם להתאים את זה למערכת ההפעלה שלכם, זה מאוד חשוב. עכשיו, יכול להיות שחלק מכם יגידו, רגע, אם לא עובד לי הכרטיס רשת במחשב, איך אני אוריד לו דרייברים? אני לא יכול להיכנס לאינטרנט. אז אוקיי, במקרים כאלה אתם תוכלו לגשת למחשב של חבר או למחשב בבית שכן עובד, לקחת דיסק און קי, להוריד את הדרייבר, לגשת למחשב שלכם ולהתקין אותו שם. בסדר, אז לכל דבר יש פתרון, תנסו לפעמים להגדיל ראש, ואני בטוח שתסתדרו. אז זהו חברים, עד כאן להפעם, אני מקווה מאוד שנהניתם מהמדריך ולמדתם דברים חדשים. אל תשכחו לרשום בתגובות מה דעתכם על המדריך, ואם אתם צריכים דרייברים לאיזשהו מחשב שיש לכם, אתם יכולים לרשום את זה כאן בתגובות, אני אשתדל לעזור לכם. אל תשכחו לתת לייק, אל תשכחו להירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. רק באמצעות הפעמון הזה אתם תוכלו לקבל עדכונים בכל פעם שנוציא סרטון חדש. ודרך אגב, אל תשכחו להיכנס לאתר Y4PC, הקליקו על הירשמו לעדכונים, לאחר מכן הקלידו כאן את השם שלכם, כאן את כתובת המייל, הקליקו על סבמיט או שלח ותיכנסו לרשימת הנימנים שלנו. מדי פעם אנחנו נשלח אליכם מדריכים וחדשות בתחום המחשבים והסלולר. אז תודה רבה ונתראה במדריך הבא.